תראו חברים, כל מי שאוהב קרח, שישאר בסרטון הזה. סבבה? תראו. כל מי שאוהב קרח, צריך 3 מצרכים. אז קודם כל דבר ראשון, שקית. וניקח איפה זה? פה. כוס הזה שבא לכם, עדיף שקופה. וקרח במקפיא. אוקיי, אז דבר ראשון שאתם עושים מן הזה, כאילו... אוקיי, אז תראו, אתם צריכים לפתוח את השקית הזו שכזו, ולסגור אותה ככה, ואז להכניס אותה שהפתוח הוא למעלה, נכון? ככה הפתוח, תראו, ככה הפתוח. ואנחנו עושים איך שהפתוח ככה, ואז מכניסים לבפנים, פותחים, ועושים קופ, ועכשיו הולכים למלות קרח. אני אמלא, ולמלות עד הסוף. או איך שבא לכם למלות, פשוט ככה זה. אני הולכת למלות ואחזור. בצורה שכזו, וצריך רק שבורים, תראו, רק שבורים, לא מחוברים, אוקיי? ואם אתם רוצים עכשיו לאכול את תסתכלו, נכון השקית? ואתם אוכלים את זה למעלה, ואם זה לא מספיק גבוה לכם, אתם פשוט משכים את השקית למטה. וזה עולה. ואז אתם יכולים לאכול כמה קרח שבא. תהנו עם הקרח.